משביעים את הלב. שלום וברכה, ערב שבת קודש, פרשת וארא, דיבורים של אמת, הערות לנשמה מתוך כתבי השפת אמת. בתחילת הפרשה פונה השם יתברך למשה רבינו ואומר לו, וארא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב באל שדי, ושמי אדוני לא נודעתי להם. בפשטות יש כאן ציון למעלתו היתירה של משה רבינו לעומת האבות הקדושים, שהייתה לו הזכות לפגוש את אחד השמות הנכבדים של הקדוש ברוך הוא, שם הוויה, השם שהאבות לא זכו לו. ולמצד שני, הרקע להתגלות הזאת בתחילת הפרשה היא בעצם סוף הפרשה הקודמת, פרשת שמות. שם משה רבנו התלונן לקדוש ברוך הוא ואומר לו, למה הריאותה לעם הזה, למה זה שלחתני? הוא ממשיך עוד ואומר, ומאז שלחתני לדבר בשמך, הירה לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך. אם כך נראה, שצריכה להיות בפסוקים שלנו כאן גם איזושהי ביקורת מסוימת על משה רבנו, שהוא מתלונן לעומת האבות שמעולם לא התלוננו על הנהגת הקדוש ברוך הוא את עולמו. כך אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, חבל על דאבדין ולא משתכחין, חבל על אותם אלו שעבדו וכבר אינם איתנו, הכוונה לאבות. ממשיכה הגמרא ואומרת, הרי כמה פעמים נגליתי על אברהם יצחק ויעקב באל שדי, ולא הרהרו על מידותיי ולא אמרו לי מה שמך. וממשיכה הגמרא ומספרת, אמרתי לאברהם, קום והתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. ביקש מקום לקבור את שרה ולא מצא. כלומר, אותו אברהם שקיבל ציווי מהקדוש ברוך הוא שכל ארץ ישראל תהיה שלו, מבקש מקום 400 לקבור את אשתו, וגם זה הוא לא מוצא עד שקנה ב-400 שקל כסף ולא ערער על מידותיי. ממשיכה הגמרא, אמרתי ליצחק, גור בארץ הזאת ויהיה עמך ואברכך. ביקשו עבדיו מים לשתות ולא מצאו עד שעשו מריבה ולא ערער אחר מידותיי. אמרתי ליעקב, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה. ביקש מקום לנטוע אוהלו ולא מצא עד שקנה במאה כסיתה ולא ערער אחר מידותיי. ואתה, אומרת הגמרא, אתה אמרת לי מה שמך בהתחלה, ועכשיו אתה אומר לי, והצל לא הצלת את עמך. הגמרא באה כאן בביקורת כלפי משה רבינו, שלעומת האבות, עם כל הצרות שספגו וכל הרעות שספגו, מעולם לא הרהרו אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. ואילו משה רבינו כאן, ממש בתחילת שליחותו, שואל את הקדוש ברוך הוא מה שמך, ואחר כך בא אליו בתלונות ואומר לו, למה הרעות על העם הזה? עלינו להבין מצד אחד את מעלת האבות שמאמינים אמונה שלמה בהנהגת הקדוש ברוך הוא לנוכח הקשיים, ומצד שני להבין את מעלתו הגדולה של משה רבנו, שהוא זה שזוכה להתגלות שם הוויה. בכך עוסק השפת אמת במספר מקומות. אנחנו נלמד היום את דבריו בתורה לשנת תפריש למדת. השפת אמת מתחיל את התורה בדברי המדרש רבה כאן בפרשה. המדרש רבה מביא פסוק בספר קהלת. ופניתי אני לראות חוכמה והוללות ושכלות. כי מה האדם שיבוא אחרי המלך את אשר כבר עשו. והמדרש דורש את הפסוק הזה של אותה חוכמה שהופכת להיות הוללות ושכלות. בתחילה על שלמה המלך, ואחר כך על משה רבנו. אומר המדרש שם לגבי משה רבנו, כיצד נאמר על משה, לפי שכבר הודיע הקדוש ברוך הוא למשה שלא יניח אותם פרעה לילך, ומשה לא שמר את הדבר הזה, אלא בא להתחכם על גזרתו של הקדוש ברוך הוא. התחיל אומר לו, למה הריאות על העם הזה? על זה נאמר שאותה חוכמה ודעת של משה, של הוללות ושכלות היו. השאלה היא כמובן, למה דווקא משה רבינו ושלמה המלך הם אלה שהחוכמה שלהם כביכול הופכת להיות שכלות? אומר השפת אמת, העניין הוא כי אלה השלימים, כן, אותם שני אנשים שלימים
משה רבינו ושלמה המלך, לא יכלו לסבול הבלי העולם הזה. כמו שכתב רש"י על פסוק הבל הבלים, כן, ששלמה המלך על הפסוק הידוע בקהלת, שחוזר הרבה פעמים, הבל הבלים, הכל הבל, אומר שם רש"י, שלמה קורא תיגר. מה זה? הכל העולם הזה שטויות, כל העולם הזה הבלים. אומר השפת אמת, בגלל ששלמה המלך ומשה רבנו היו אנשים שלמים, הם לא יכלו לסבול את ההבלי העולם הזה, את השקרים, את ההבלים, שתופסים אחיזה בעולם. שעוד אנשים מאמינים להם, שאנשים עוד מצביעים להם בקלפי. וממשיך השפת אמת ואומר, כי בוודאי אחר השלמות, כלומר אחרי שאדם הגיע להשגה רוחנית כל כך גבוהה, הוא פלא ותימה נשגבה, איך השקר מתגבר בעולם. כלומר, דווקא בגלל שאדם מגיע לשלמות, דווקא בגלל שאדם מגיע להשגה אלוקית גדולה, אז הוא אומר, איך השקר תופס פה בעולם, איך אותו פייק ניוז נהיה כל כך כל כך חזק. ובעיקר מוסיף השפת אמת, ואחתך עיני אנשים מלהכיר שכל זה הבל הבלים. כלומר, לא רק שהשקר מתגבר, אלא שאנשים לא מבינים שזה ממש הבל. כך למשל, הרע שפרעה עושה, שהוא מרע לעם ישראל, שהוא מצר להם נגד רצון השם המפורש, שהוא יודע אותו. אז אנשים חושבים שפרעה הוא המלך האמיתי, שפרעה הוא בעל היכולת, הוא באמת יהיה מסוגל להתנגד לקדוש ברוך הוא. זה הרי אפילו לא בדיחה. זה פשוט הבל. ואנשים קונים את ההבל הזה. מוישה רבינו אומר השפת אמת לא מבין איך השקר העלוב הזה, שבשר ודם כביכול מנהל מלחמה עם הקדוש ברוך הוא. איך אנשים מאמינים לכזה דבר? איך כזה דבר מצליח? מבאר השפת אמת. אכן גם זה מנפלאות תמים דעים. אשר לא יוכל אדם לבוא אל השלימות, רק על ידי תהלוכותיו בכל אלה ההבלים. וכשיוצא נקי מהם, זוכה אל השלמות. האופן שבו הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הוא, שאדם יזכה לשלמות רק על ידי זה שהוא יעבור בכל ההבלים. הוא ישמע את כל ההבלים, הוא יראה את כל ההבלים, הוא יקרא עליהם ברשתות, והוא עדיין יזכור שהם הבלים. הוא עדיין יזכור שבעצם זה כלום ושום דבר. אדם שלם, אומר השפת אמת, הוא לא מי שמנותק מהעולם הזה, לא רואה חדשות, לא שומע, סגור בדלת אמותיו, אז הוא לא אדם שלם. הוא לא אדם שלם, אומר השפת אמת, כי נפלאות תמים דעים, זה שהדרך להגיע לשלמות זה על ידי תהלוכות בכל אלה ההבלים. צריך לפגוש את ההבלים, צריך לראות את ההבלים ועדיין לדעת שהם הבלים. אדם לא ייתן לעולם הזה להטעות אותו, כמו שאמר רבי נחמן. הוא זוכר שזה הבל הבלים. וממשיך השפת אמת ואומר, כי כן יסעד המלך, ברוך הוא. נדמה שהשפת אמת רומז כאן לפסוק במגילת אסתר. שם כתוב, כי כן יסעד המלך, הכוונה לאחשווי ראש, על כל רב ביתו, לעשות כרצון איש ואיש. גם הקדוש ברוך הוא, להבדיל, כביכול יסד את עולמו באופן של לעשות כרצון איש ואיש. לכל אחד ואחת יש בחירה חופשית מלאה ומוחלטת. וממילא כתוצאה מזה יש לנו בעולם המון המון הבלים. וישנם אנשים שבוחרים באותם ההבלים להגיד אותם ולעשות אותם ולהאמין בהם. פעם אחר פעם אחר פעם. איש המעלה, אותו אדם שהגיע לגדולה, מתרעם. איך יש הבלים בעולם? איך יש להם קיום? כמו רבי שמעון בר יוחאי שיוצא מהמערה ומתרעם. איך אותו מלשין עלוב, אותו יהודה בן גרים עדיין קיים בעולם? איך השקר מחזיק מעמד?
אבל האמירה של השפת אמת היא אדרבה. זאת השלמות. להיות בתוך כל ההבלים, ועדיין נזכור שאין עוד מלבדו. הוא ממשיך השפת אמת ואומר, ואמירת משה רבינו עליו השלום, למה הרי אותה, כלומר אותה קושייה, שקשה מוישה רבינו ושאל את הקדוש ברוך הוא, למה הרי אותה, שהוא כאילו מתפלא שיש אבלים בעולם, הוא מתפלא שיש רוע בעולם, בוודאי הם דברי אמת. זאת קושייה נכונה, כי הוא צריך להיות תימה אצל האדם במציאות הרע בעולם. כלומר, כאשר אדם מאמין, נתקל ברע בעולם, נתקל באבלים בעולם, ובפרט כאשר הוא נתקל ברע לעם ישראל, לבניו של הקדוש ברוך הוא, בפרט או בכלל, הוא חייב לתמוע, הוא חייב לשאול את עצמו, איך זה יכול להיות, איך זה קורה ההבל הזה, הרי השם הוא זה שמנהיג את העולם. ממשיך השפת אמת ואומר, אבל, והאבל הזה הוא סופר חשוב, אחרי אותה תימה, אחרי אותה קושייה, איך יש רע בעולם? אחר כך, אומר השפת אמת, אחרי שהוא טמע ולא מבין, צריך לבטל עצמו להאמין באבורי התברך, כי כן צריך להיות לבוא אל השלימות על ידי ברור הטוב מהרע בעולם. כלומר, הדרך שבה אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, הדרך שבה הקדוש ברוך הוא יביא את העולם לתכלית הרצויה שלו, אנחנו מבטלים את עצמנו אליו, אנחנו רואים, אנחנו יודעים לאן הוא לוקח את העולם. ודווקא דרך הבירורים, דווקא דרך אותם התגלויות של רע, זו הדרך הנכונה יותר והטובה יותר להגיע אל הטוב. דווקא על ידי פגישת הרע, אנחנו יכולים בעומק להראות את אפסותו, כיתרון האור מן החושך, שדווקא בהשוואה אל החושך, האור מקבל הרבה יותר משמעות. אדם צריך, אומר השפת אמת, לבטל את עצמו להאמין בבורא יתברך, שכן ייסד המלך על כל רב ביתו, שככה הקדוש ברוך הוא מוביל את עולמו, ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו, זו הצורה הטובה ביותר, זו הצורה הנכונה ביותר. רק עכשיו נשארנו לו להבין, אז למה האבות לא התלוננו, ולמה משה כן התלונן, ומה מעלתו המיוחדת של כל אחד מהם? אומר השפת אמת, ובאמת האבות הקדושים הם הכינו הדרך. האבות הם אלו שבנו את הקומה הבסיסית, עליה מקדיש השפת אמת את כל התורה שלמדנו היום. הקומה הבסיסית שהנחילו לנו האבות היא של התנהלות בתוך העולם הזה, בתוך עולם של אבלים, ולא רק של אבלים אלא גם עולם של רוע. ועדיין החזיקו האבות בהבנה שבתוך כל העולם הזה אין עוד מלבדו. זה הבסיס, ולכן אומר השפת אמת בהמשך, לכן האבות הם תמיד יישארו האבות גם אחרי כל הדרגות הנפלאות שישיגו משה רבינו ועם ישראל במעמד הר סיני וכולי וכולי. עדיין האבות תמיד יהיו אבות, כי האב, הבסיס, היסוד של הכל הוא אותו עניין שבעולם הזה יש אבלים, ואנחנו יודעים שיש אבלים, ואנחנו לא נותנים לאבלים הללו לבלבל אותנו. המשיך השפת אמת ואומר, אחריהם, כלומר אחרי האבות, היה מציאות משה רבינו עליו השלום, שנקרא איש האלוהים. משה כבר דורש הופעה של הנהגה אלוקית גלויה, הנהגה של שם הוויה, הנהגה שבה מתגלה לאין כל אפסות האבלים וביטול הרוע המוחלט. אז זה בדיוק החבל על דאבדין שהזכרנו קודם, שגם כאשר עולים למדרגה הגבוהה יותר, שרוצים גילוי שכינה מלא, כמו שמשה רבינו בא ותובע גילוי שכינה מלא, והוא עוד ישיג את זה בעזרת השם בקריאת ים סוף, במעמד הר סיני. עדיין צריכים לזכור את הערך העצום שיש בהתנהלות בתוך עולם של אבלים, בתוך עולם של הסתרים. ולכן, כמו שאמרנו, האבות הם לעולם יישארו אבות. השפת אמת כדרכו במקומות רבים גם כאן מקשר את זה לעניין של השבת, שבת קודש. הוא אומר שכמו ששת ימי מעשה ושבת
אי אפשר להגיע לשבת לפני שעוברים בששת ימי המעשה. ככה גם האבות הקדושים הם הששת הימים, משה רבינו השבת. אז כמו שאמרנו, כמו שאין שבת בלי ששת ימי המעשה קודם, ככה לא ניתן להגיע לגילוי שם הוויה שנגיע אליו בעזרת השם לפני שחיים בתוך העולם הזה עם כל ההבלים והשקרים, ובכל זאת לא מאבדים את הראש. היא רצון שנזכה בעזרת השם לשתי המדרגות האלו. ראשית למדרגה של האבות, להתהלכות של אמונה בתוך עולם ההבלים. ומתוך כך שנזכה לראות בישועתו של הקדוש ברוך הוא לגילוי שמו יתברך במהרה בימינו, אמן. שבת שלום וברכה.